אנחנו בימים של תשובה, ויש פה נקודה מאוד מאוד חשובה ומדהימה בעניין הזה. כשהתורה מדברת על הסליחה, הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא סלח לעם ישראל, מתי זה היה? ביום כיפור, אחרי חטא העגל, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, סלחתי כדבריך. התרגום מתרגם שם שביקית. זאת אומרת שסליחה, שהקדוש ברוך הוא סולח לכל יהודי, לך ולך ולי, הוא בעצם עוזב את מה שהיה, כאילו זה לא היה. אבל תשימו לב, האם זה אומר שאני כל כך קרוב אל הקדוש ברוך הוא? הרי אם חטאתי אז לכלכתי, אז אפילו אם הקדוש ברוך הוא עוזב את זה, אבל אני עדיין מלוכלך. יש נקודה מאוד יפה, הפעם שאלו את הרב שח, למה אנחנו אומרים, אנחנו מברכים בברכות השחר, שלא עשני גוי? למה אנחנו לא מברכים שעשני יהודי? בוא תשמח שאתה יהודי, לא שהוא לא עשה אותך גוי. הוא אמר דבר מדהים, שימו לב את החכם זה. כי הקדוש ברוך הוא עושה שלא תהיה גוי, אבל אתה עושה שתהיה יהודי. הקדוש ברוך הוא רק נתן לך להיות במשפחה של יהודים, אבל המהות של יהודי זה רק אתה עושה. כשאנחנו עושים תשובה, הקדוש ברוך הוא עוזב את החטא, הוא לא זוכר לנו את הרע, אבל את הלהיות קרוב אל הקדוש ברוך הוא זה אתה עושה בזה שאתה חוזר בתשובה. שיהיה לכולנו שנה טובה והרבה טוב.